שלום וברוכים הבאים, אני מיטל וייסמן מ-NLP ישראל. בשנת 2008 קרתה תפנית משמעותית בחיים שלי. עד אז האמנתי כמו הרבה אנשים ששינוי משמעותי לוקח זמן רב. אחרי שהתמחיתי בגישת ה-NLP והדמיון מודרך, נדהמתי לגלות ששינוי משמעותי ניתן ליצור תוך מספר מפגשים בודדים ואפילו לשמור אותו לתמיד. ואני לא חוששת לומר, באמת, לתמיד. מאז השאלה הנפוצה שאנשים שואלים אותי זה איך זה עובד. אז זה עובד ככה. דרך מיומנויות ותהליכים מעולם ה-NLP והדמיון המודרך, אנחנו מנטרלים את האינסטינקטים האוטומטיים שלנו, אותם אינסטינקטים שמונעים מאיתנו להיות מי שאנחנו רוצים ויכולים באמת. ודרך כך אנחנו יוצרים דפוסי חשיבה חדשים שמשפיעים באופן אוטומטי על הרגשות שלנו ועל הפעולות שלנו, מה שמאפשר לנו להיות מי שאנחנו יכולים באמת. ולמי שסקרן לגבי מקור ה-NLP, אז על קצה המזלג, ה-NLP מבוסס על שלושה תחומי מדעים, נוירולוגיה, בלשנות ומדעי ההתנהגות, ועל מודלינג, על מודלינג של אנשים מומחים בתחומם. ואם חשוב לכם להעמיק בנושא, ניתן למצוא מידע רב באתר שלי. אז אם הגעתם לכאן היום, כנראה שמשהו בכם רוצה ואולי כבר בשל ליצור את השינוי שרציתם מזמן. גם אני הייתי במקום הזה. בצעירותי הובחנתי כדיסלקטית, וההגדרה הזאת השפיעה עליי והגבילה אותי לאורך הרבה שנים. באמת האמנתי שאני לא יכולה להיות כמו שאחרים יכולים, להצליח כמו אחרים. אבל כמו שכבר סיפרתי לכם, בעשור האחרון ואפילו יותר, עשיתי שינוי משמעותי בחיים הפרטיים שלי ובחיים המקצועיים שלי. ומאז אני משקיעה את רוב זמני להעביר את זה הלאה. לאפשר לכל מי שרוצה, שקמע, ליצור שינוי משמעותי בחיים שלו, לעשות את זה דרך הכלים שאני רכשתי לאורך הדרך. אז אם הקשבתם לי עד כאן, אני רוצה להעניק לכם שתי מתנות. המתנה הראשונה היא קורס NLP מזורז, בו נלמד איך ליצור ביטחון, מוטיבציה ורגיעה ביום שלנו. הקורס הזה כולל שלושה סרטוני וידאו בהם אני מתרגלת יחד איתכם ממש כמו בקליניקה שלי. המתנה השנייה היא כניסה לרשימה הפרטית שלי, אליה אני שולחת טיפים, תרגולים ומתנות ישירות למייל שלכם, ליצירת שינויים גדולים ברגעים קטנים. אז כל מה שאתם צריכים לעשות עכשיו הוא פשוט לגלול מטה, למצוא את קורס החינמי בתחום שלכם, התפתחות אישית, התמודדות עם חרדות, שזה אחד מתחומי ההתמחות שלי, ואם אתם מטפלים, מחכה לכם קורס מיוחד שיעשה לכם סדר איך ה-NLP יכול לתרום לארגז הכלים שלכם. אז נתראה בעמוד הבא, ובינתיים להתראות.